זה שלוי בפונוב, כן. כן. אז ברשוס ידידי וידיד כל, ידיד השם וידיד כל בית ישראל, מורנו רב חיים מויזר שליטה וכל המקום הקדוש. כיוון שאנחנו נמצאים פה באמת אצל הרב גלציילר, שהוא משושלת היחס של בעלי מוסר ביחד עם חסידס. אז נפתח במפגש של חוסיד עם בעל מוסר, ואחר כך ניגש ליהודי חסידס שראה נוברדוקר שמסתובב עם עננה של עצבות על הפנים. אז הוא אומר לו, יהודי, מה אתה ככה נראה בייאוש? יהודי אף פעם לא לבד. אז הנוברדוקר באמת מתעשת וחושב רגע, תופס את עצמו, הוא אומר, נכון, תמיד היצרור הרי נמצא איתו גם כן, להכשיל אותו. אז נראה בהמשך מה עושים עם זה. השאלה שאפשר לשאול עכשיו, שככה מגיעים מארץ ישראל, למה בעצם התנ"ך יותר מדויק, מסתיים איפה שהוא הסתיים? למה השאלה הזאת היא שאלה שתמיד אפשר לשאול. למה התנ"ך מסתיים ברגע מסוים, ואחר כך בעצם אין לנו שום דברי היומים של עם ישראל? אז כמובן שהתשובה הפשוטה היא בגלל שלא היה מי שיכתוב. כי פסקי אורח הקודש אז אין מי שיכתוב. אבל אם אנחנו מסתפקים בתשובה הזאת, אז זה אומר שבעצם היה צריך להיות ואין, וזה קצת מוזר. אז בדרך כלל כשאין מי שיכתוב אז לא צריך להיות. דוגמה לדבר, זו שאלה, עולים עוד יותר למעלה, וזו שאלה עוד יותר בולטת. מתי מסתיימת התוירה? לא הנח, התוירה. מתי מסתיימת התוירה? ברגע מאוד מאוד מעניין. מתי התוירה מסתיימת? מה? כשמוישה מת. כן, ובעצם זה יוצא שהתוירה מסתיימת כשהסויפר מת. הדבר השם מסתיים כשהקויסב מת. זה מאוד פילי. אם היו אומרים, אם החידושים של הבעל שם טוב היו מסתיימים כשהקויסב נפטר, זה היה מוזר. אחרי שהקויסב נפטר לא היה לבעל שם טוב מה להגיד. זה מוזר שהדבר השם הוא מסתיים כשמוישה רבינו מת. לפני כן כל דבר היה תוירה. לא כל דבר, אבל כל דבר שהוא תוירה, כן? אז יש, כל אירוע, יש לו את הדבר השם. ואחר כך לא, אז הקויסב נפטר. איך זה יכול להיות שהתוירה מסתיימת כשהקויסב שלה נפטר? אז שמה, אז מה? לא היה נביא. מה? לא, אבל לא היה באספקלריה מאיר, זה לא... תוירה רק מוישה יכול לכתוב. לא, אני חוזר עכשיו לתוירה. אני אומר שבתוירה, שמה כל אחד מרגיש שאי אפשר להגיד שפשוט מוישה רבינו נפטר, אז לא היה אפשר להמשיך את התוירה. ברור שלא נשאר בשמיים איזה חומש שישי, שפשוט בגלל שמוישה רבינו נפטר, אז החומש הזה נשאר בשמיים. ברור שזה חייב להיות משהו עקרוני. אז גם בנח, שזה יותר קל לנו להגיד שמה לעשות, יש כ"ד ספורים, נסתלקה רוח הקודש. מה, יש ספר קפה למעלה שהוא נשאר למעלה בארון ספרים של הקודש ברוך הוא, בגלל שפוסק אורח הקודש מישראל, ואם חג הינובי היה מעריך ימים יותר, אז היה לנו ספר 25. ברור שזה לא יכול להיות. מה? הלוחס גדוילס על מביאס בית חשמונאי, הוא משמע מזה. שמה? הוא אומר שזה לא נפגע בכיסא הקודש עד שיעמוד הכהן. עד יעמוד כהן? כן, הוא אומר לשון כזה, שלא יוכלו כל בכיסא הקודש. כן, זה מצידנו. דהיינו שהתכנית היה כן. מושג של עוד מגילה. נכון, אנחנו בוחנים את כל הדברים תמיד, מה שתחת ידינו, מה שבעיניים שלנו. אנחנו אומרים, אין לנו רשות, אנחנו לא יכולים. אבל
כשזה יוצר דברים עקרוניים, אז בדרך כלל זה חלק מתהליך. למרות שאנחנו בודקים במשקפיים שלנו, כן, לא, אבל בדרך כלל מה שאנחנו רואים, אנחנו בעצמנו חלק מהתהליך הגדול. אנחנו יכולים לבדוק רק לפי מה שאנחנו רואים, נכון, לא נכון, אבל אנחנו בעצמנו חלק מכל התהליך. למה השאלה הזאת עכשיו מגיעה ככה מירושלים עם השאלה הזאת? מה היום מיומיים? בגלל שהמאורעות שאנחנו נמצאים עכשיו, הלב אומר שיש פה מאורעות גדולים שהקדוש ברוך הוא עושה, ואנחנו רוצים שזה יהיה פרק בנח. אנחנו נורא רוצים, אבל אין לנו את האופן. ואז לכן אני לא שואל בשביל לפתוח את הסוגיה אחורה, אני חוזר לסוגיה אחורה כדי לפתוח את הסוגיה שלנו. מה קורה פה ואיך אנחנו יכולים להסתדר פה בלי הנביאים ובלי רוח הקודש? והלב אומר, זה פרק בנח, אבל זה לא פרק בנח, אז איפה אנחנו? אז בעצם המקום המורכב, המעורב והמבלבל שכולנו נמצאים בתוכו בימים האלה בפרט, אבל בשנות חיינו פה במציאות הזו בכלל. אני רוצה להביא משל קטן שבשתי מילים עוזר להתמצא, לדעת. כשהקימו היה מדרשה שהקים הרב יוגל, יש רב שבסה יוגל, ראש ישיבת סלונים, ואחיין שלו, הרב יהושע יוגל, הקים מדרשה, כנראה הייתה הראשונה שלימדו לימודי חול, ואז הוא בעצם, המטרה שלו הייתה לחזק אותם ולהביא אותם לישיבות, אבל חלק בעצם הלכו לישיבה וחלק לאוניברסיטה, ובאו תלמידים מהשנה הראשונה במדרשה לחזון איש, ושאלו אותו, מה אתה אומר על המדרשה? כן, לא. אז החזון איש אמר להם, אתם תקבעו. יש דברים שהתשובה היא לא מראש, התשובה היא מכאן ולהבא למפרע. אם אתם תהיו תלמידי חכמים, אז סימן שהמדרשה הייתה טובה. אם אתם תהיו המרצים, אז סימן שלא. אתם תחליטו. וזה בשני מילים משל למציאות שמאוד מורכבת שאנחנו נמצאים היום, שאנחנו לא מקבלים בצורה ברורה מלמעלה דברים סגורים, דברים חתוכים, רוח הקודש, מציאות חתוכה שאומרת, אפילו מכתב ירושלים ככה, ירושלים אחרת, ארץ ישראל ככה, ארץ ישראל אחרת, כל הפרטים שבאים בצורה מעורבת לעולם, אבל הגדר של המציאות הזאת היא בעצם, שאם אנחנו שואלים את הקדוש ברוך הוא, אז מה אתה אומר? מה בעצם אתה בעד שאנחנו נדחוף דברים שהם מעורבים, הם לא מוגדרים, הם לא הגיעו אלינו בצורה של או הכשר הבד"ץ או טרייפה, זה הכי קל, וזה לפעמים, ויש ניסיון שזה לא מגיע ככה. מה אתה אומר? אנחנו נדחוף או לא נדחוף? לא? אתם תחליטו. בעצם כל הסיפור הזה שארץ ישראל נמצאת בצורה מעורבת, אז זה סיפור של אתם תחליטו. וזה לא מגיע בגלל שיש רק משל שחזון איש אמר שתי מילים לאיזה מישהו, אלא זה שייך לכל התופעה של הדורוס האחרונים, שיש בה את המושג הזה, שהקדוש ברוך הוא בדורוס האחרונים הוא הרבה מאוד שם על המילים האלה, על המושג הזה של אתם תחליטו. הרבה מאוד שם על זה. ואז יש שאלות שהן... למה מה שאנחנו מחליטים לא ראוי יותר?
רגע, לאט לאט, שנייה. הצעירים רוצים ישר שיהיה צ'יק צ'ק, מהר. תכף אני מגיע אליכם. ואז יש שאלה מאוד כואבת, שוב, שאלה מהעבר, פשוט עכשיו צפות השאלות של העבר ומטלטלות הרבה יותר חזק. וזה, אנחנו כבר התרגלנו שיש מציאות של ארץ ישראל במציאות כזו מעורבת, שיש כאלה שדוחפים לכיוון של התורה, יש כאלה שדוחפים לכיוון השני, וצריך להתנהל עם זה באמת בצורה מעורבת של לאיפה שאנחנו דוחפים. אם אני דוחף לפה זה טוב, אם אני דוחף לפה זה לא טוב. והשאלה היותר רוחנית וכואבת זה כשהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל פתאום את ירושלים, ומה בעצם הוא רצה פה, מה בעצם הוא רוצה פה מעם ישראל? כי ארץ ישראל יותר קל להבין שיש פה איזשהו תפקיד של לבנות את העולם התורני, העולם היהודי בצורה לאט לאט, עוד יותר ועוד יותר. אבל פתאום ככה באמצע קיבלנו את ירושלים וזה אין לנו מה לעשות עם זה. פשוט אין לנו מה לעשות עם זה. חוץ מאשר ללכת לכויסל ולהתפלל, אין לנו מה לעשות עם זה. וירושלים זה לא רק ירושלים. בעצם כל הבלגן הפוליטי המדיני שיש, הוא כל הזמן מסתובב סביב מה שהיה בתשכ"ז, שקיבלנו את ירושלים עם כל השטחים, יהודה ושומרון ועזה, וכל הזמן זה מסתובב סביב זה. והשאלה היא מה זה אומר לנו? לאיפה זה מביא אותנו? למה הקדוש ברוך הוא עושה דבר כזה? אנחנו לא יכולים לשאול למה, אבל איפה זה נוגע בנו? איפה הדברים הגדולים שהקדוש ברוך הוא עושה? איפה הם נוגעים בנו? איפה אנחנו מזה לוקחים את זה לאיזשהו מקום, עושים עם זה משהו עם עצמנו? אז באמת, כמו שאומרים, מה? כן, זה לא מתרץ מה התפקיד שלנו. השאלות של למה, אז אנחנו ודאי לא שואלים. אבל אנחנו שואלים מה התפקיד שלנו. מה זה מחייב אותנו. יש דברים גדולים, זה פותח לנו תפקידים. אנחנו לא יכולים להתעלם. יש לנו ניסיונות ותפקידים ואתגרים. אז בארץ ישראל יש מילה שעכשיו כל ילד כבר למד אותה. זו מילה שבעצם נכנסה במלחמת יום כיפור, היא נכנסה ללשון העברית כביכול. עכשיו כל הילדים כבר יודעים אותה, וזה הקונספציה. איך אומרים את זה במקור? קונספשן. אז זה ישראל אומרים הקונספציה. אז תמיד כשאמרו הקונספציה, הכוונה הייתה לטעות שהיה במלחמת יום כיפור, שהרגישו שעננות, הרגישו שאנחנו יכולים הכל, הרגישו לנו שום דבר לא יקרה, וזה התנפץ. והיה ידוע שהיה קונספציה והיא התנפצה. ככה כולם ידעו. דור שלם גדל על זה, כולנו גדלנו על זה שהיה קונספציה והיא התנפצה. והיא התנפצה וזהו. ועכשיו כולם אומרים, היא לא התנפצה, היא בעצם נשאר אותו דבר. מה השתנה? מה קרה פה? זאת אומרת, ידענו, הקונספציה כבר התנפצה לפני 50 שנה. באתי לחנות ספרים ביום שישי. לא קונספציה חדש. אותו דבר לכאורה. טעות חוזרת. לכאורה אותו דבר. בהחלט. אז זה אומר שגם הלאה אנחנו עושים אותו דבר. לא, זה לא בדיוק אותו דבר. אני באתי לחנות ספרים ביום שישי, אז היה מונח ספר חבילה שם במקום של הספרים החדשים, 50 שנה למלחמת יום כיפור. אמרתי לו, האירוניה שוכבת אצלך בחנות על הרצפה? אז בעצם אנחנו מדברים על קונספציה, אז מדברים תמיד על
על הגופים החילוניים, על הגופים המקצועיים, על הגופים של המדינה, על הגופים של צבא. בדרך כלל שיושבים, אפילו אזרחים כשיושבים ואומרים את זה, הם בדרך כלל מתכוונים על אחרים. על אחת כמה וכמה שאנחנו יושבים ואומרים את זה פה בבית מדרש, אז ודאי מתכוונים על אחרים. אבל לאמיתו של דבר זה אף פעם לא אחרים. תמיד כל הדברים האלה זה פשוט אותו דבר, אותו עיקרון, שהוא נמצא במעגלים שונים אצל כולם. וכשאנחנו מדברים על זה שמתי כבר הם יצאו מהקונספציה, רבונו של עולם, מתי כבר הם יצאו מהקונספציה? אז זה הזמן לבדוק אם אנחנו יצאנו. והתשובה היא, אני לא... אומרים שלהצביע על קונספציה זה כל אחד יכול. אבל אחר כך להגיד מה כן, זה כבר יותר קשה. אז אני אומר שלא יצאנו, אנחנו עדיין בקונספציה. בגלל שאנחנו... כן, כן. אנחנו עדיין בקונספציה. כי הקונספציה שלנו זה שאנחנו אומרים הלוואי והם יבינו את הנקודה הזאת סוף סוף. הלוואי, ככה כולם עכשיו אומרים. אבל הנקודה הזאת היא נקודה שנוגעת אל כולנו. ומה היא? שאנחנו בטוחים שאנחנו יכולים להמשיך עם ראש קטן ולעשות... ראש קטן זה עברית שמבינים או שזה... יש לזה, איך אומרים באנגלית ראש קטן או שבאנגלית אין ראש קטן? יש גם באנגלית? יש גם באנגלית? אנחנו, וזה מאפיין אותנו, זה לא חיסרון שלנו, זה פשוט הולך ילך שלנו. שאנחנו מאמינים שבראש קטן זה מה שיביא לתשועת ישראל, ובזה אנחנו יכולים להמשיך ולייחס בזה חזק מאוד. ואם יש צורך לצאת מקונספציה, הלוואי שאנחנו בזעזוע פה, שאנחנו חושבים מה קורה פה ואיפה אנחנו, מה ברוך הוא אומר, ומה אנחנו יכולים לעשות. הלוואי שאנחנו נצא מהקונספציה הזאת של הראש הקטן, כי יש דברים שאנחנו ראש גדול, אולי בחסד יש ראש גדול, אבל בתוירה, ביחס להבין איפה אנחנו מול הקדוש ברוך הוא, ובתוירה בזה אנחנו ראש קטן ובאידיאל. דהיינו, אני לא מספיק מכיר את יהדות ארצות הברית, אבל גם בארץ ישראל אני לא מספיק עד כדי כך מכיר שאני יכול להתחיל להגיד 1, 2, 3. אז ככה אני יכול גם להגיד כבר פה. כי זה הכל מדברים מהרהורי הלב, ולא, זה לא, אני לא עומד פה מעל האנשים. אני יושב, מדברים ביחד. אז מילא לא חייבים שזה יהיה על כולם, וחלק כן וחלק לא, אני יודע. התפיסה ברחוב שלנו, בבית מדרש שלנו, זה שאם יתפסו אדם אקראי פה ושם, מה הבעיות הגדולות שעלולים לגרום לנו אסון? מאיזה תרחישים צריך להיזהר, ממה צריכים? אז בוודאות, אחד יגיד זה הטכנולוגיה והאינטרנט, אחד יגיד שזה הנשירה, החינוך, צריך לדעת איך לחנך את הצעירים. מה עוד יש? הצניעות. מה? שבת, מה עושים בשבת? מה? כן, אבל אין איזה סכנה, אין איזה... כל פעם שיש סכנה, אומרים, נעשה 10 דקות קודם. כן, אבל הסיכונים זה שלושת אלה, הטכנולוגיה, ולדעת להתייחס לצעירים, לדעת להתייחס לצעירים, לא, אבל זה מה שמדברים לא כשיש אסון, בשגרה, מה התרחישים שאנחנו במודעות לשים לב אליהם? הטכנולוגיה, זה לא תרחיש אסון. תרחישי אסון, מה תרחישי אסונות רוחניים שהציבור שלנו ערוך אליהם? טכנולוגיה, הצעירים, היחס אל הצעירים והצניעות. ומה המכנה המשותף לכולם? שזה כולם פחד. המכנה המשותף לכולם שזה פחד,
המכנה המשותף לכולם שזה זה לא, אין פה שום אסטרטגיה התקפית להכריע את האויב, לפתור את הבעיה מן השורש, להתקדם, להתרחב, לא. כולם זה רק לשים גדר, לעשות הסתכלות טכנולוגית על הבעיה, כאילו הבעיה היא טכנית, שיש טכנולוגיה פה והיא עברה משם, ואז כאילו הטכנולוגיה, כן? או שמשהו מבחוץ זולג אלינו פנימה, שזה מה שקוראים צניעות, שבעצם זה איזושהי חיצוניות שזולגת מהחוץ, שהוא מאוד רעבתני, זה אצלו מאוד מרכזי, זה זולג אלינו פנימה. כל הדברים האלה הם נורא דומים לתרחישים שצה"ל מתמודד איתם מול הגדר של עזה. זה גם גדרות וטכנולוגיה ורק להגן על עצמנו. זה מאוד דומה וזה אותו קונספציה. ולכן אני קורא לזה ראש קטן, כי כל הדברים האלה הם לא נכונים. הם לא נכונים. התפיסה הזאת היא שאנחנו אמורים כל הזמן להתגונן וכל הזמן לפחד. וכל הזמן, ולחשוב שהבעיה היא באמת בעיה רק שהמציאו רשת טכנולוגית שמביאה דברים ממקום אחד למקום אחר. זה לא נכון. אולי זה היה נכון, יכול להיות שזה היה נכון לפני 20 שנה, לפני 30 שנה. כל דבר זה משתנה עם הגיל, לא הרי בחור בן 20 לבין בן אדם בן 50. יכול להיות שכשאני הייתי בחור זה היה נכון, לא דיברו על זה אז כי זה כל כך היה נכון שזה היה מובן מאליו. אז לא היה צריך לדבר על זה. אבל עכשיו שמדברים על זה, זה פשוט לא נכון. בגלל התוכן שיש לנו בלהתרחב ולפרוץ החוצה הוא הרבה יותר גדול ממה שאנחנו חושבים ונאחזים נורא חזק בגדרות ובמסגרות, בזמן שזה מהווה תחליף לאיזשהו תוכן שאנחנו יכולים לתת ויש לנו לתת. והדוגמה הכי מובהקת לזה זה הצעירים. שהתפיסה שאנחנו כל הזמן עובדים איתה זה שהצעירים יש להם הרבה, חסר להם חיבור ואין להם את מה שיש לדור המבוגר, שעובדתית זה נכון. עובדתית אני יכול לעמוד פה ולמנות לפניכם את כל מה שאני אומר לילדים שלי, שאני בגיל שלכם למדתי ככה ואני לא חלמתי בגיל שלכם. עובדתית זה נכון. אבל עובדות, אנחנו לא קולטים אותם הרי נכון מהמציאות. למה כל ליטווק בטוח שהליטווק יסיים כך וכך, וכל חוסית בטוח שהחסידים הם כך וכך, וכל אחד שהכושים הם כך וכך, כי בן אדם שם לב רק לעובדות שמסתדרות לו עם המחשבה שלו, ולעובדות אחרות הוא לא שם לב, ולזה קוראים בסטטיסטיקה הטיית אישור. שבן אדם, מה? כשאני רואה מישהו שאני לא אוהב, ולא משנה אם זה יהודי שמותר או מצווה אחר או חילוני, שהוא נוהג בכביש בצורה פראית, אז אני שם לב לזה. כשאני רואה איזה אברך שעושה את זה, אז אני לא שם לב, זה פשוט לא נכנס לי, ואז נוצר לי סטטיסטיקה דמיונית, שהיא לא קשורה לעובדות, ככה זה עובד. אז אותו דבר זה גם בזה. יש רשימת עובדות בוודאי שלצעירים יש להם פחות מאשר לדור הקודם. אבל פשוט מה שלא שמים לב, זה שיש להם המון דברים שאין לדור הקודם, דברים חדשים ומיוחדים. את כל הדברים האלה לא שמים על השולחן. איך יכול להיות שהדברים האלה יפרחו אם אנחנו לא נתמוך בהם ולא נשים אותם על השולחן? אם אנחנו ננסה בכוח שיהיה לצעירים רק את מה שהיה לנו. אבל זה אותו דבר גם לעצמנו. אם אני אנסה בכוח שיהיה לי רק את מה שהיה לרבס שלי. ודאי שאני מנסה להידמות להם, אבל יש דברים שזה לא אותו דור, אני לא יכול להיות כמוהם באותו דבר. מצד שני, יש הרבה דברים שיש לדור הצעיר, ואני רואה את זה מיום ליום. הלוחם המיינדסט, פתרון הנשירה זה לא איך לחסום את הצעירים שלא ידעו מה קורה בחוץ, אלא איך לתת להם לפרוח. או הפתרון לאינטרנט זה לא לעשות פילטר יותר חזק, אלא איך להגביר את התוכן הפנימי שלנו. גם זה, וגם כן. ויותר מזה, שבעצם כל הדברים האלה שמגיעים בדור, למשל ניקח אינטרנט. אינטרנט זה לא דבר טכני. אינטרנט זה ראש מסוים שיצר את האינטרנט. מישהו עשה אותו בגלל שזה הראש של האנשים היום.
מה הראש של האנשים היום? הראש של האנשים היום, הראש הזה של ההסתכלות על כל הדברים, על כל הפרטים, לדעת את כל הפרטים ולחבר ולהיות בכל המקומות ביחד ובכל הזמנים ביחד ולדעת הכל. עכשיו יש בזה דבר מאוד שטחי, מאוד... אני יודע את כל הבעיות שיש בזה. יש בארץ ישראל יהודי אחד, בעל תשובה, אני זוכר בתשמ"ד שהוא היה בסמינר ערכים בנתניה. הייתי אז שם ילד, אני זוכר את הסמינר, זוכר שהוא הגיע, שדיברו על זה שהוא הגיע. והיום הוא עושה ג'יהאד נגד האינטרנט, לא נגד אינטרנט לא מסונן, נגד כל האינטרנטים גם, וחברות וספרים, והוא מפורסם, כל ילד בירושלים יודע מי זה. אז לא, קובי לוי יהודי. אז האמת שאני מסכים איתו בכל מילה. זאת אומרת, הוא טוען, עם המון, אולי בשפה לא אינטליגנטית, אבל הוא טוען שמה שהאינטרנט עושה לבן אדם, זה שממש הוא עושה לו ראש אחר, חוויה אחרת, ממש צורת חיים אחרת. הוא צודק. אבל המציאות מראה שהתגברנו על זה. זאת אומרת, אילו באמת לפני 20 שנה, ככה כולם חשבו לפני 20 שנה, שאם באמת יהיה אינטרנט בבתים של ארליך הרץ, אז הכל ישתנה לגמרי. ואם יהיה בחורים שיהיו חשופים לאינטרנט, אז ישתנה לגמרי. עכשיו, המחשבה היא נכונה, כולם חשבו ככה, והוא צודק שבאמת זה משנה את הראש בהמון דברים. זה לא רק שטחיות, ולא, המון דברים זה משנה את הראש, את החוויה לגמרי, אין ספק. הוא צודק. העובדה היא שהתגברנו על זה. העובדה היא שאלפי בחורים יש להם את זה. עכשיו, כל אחד לפי הרמה שלו, יש כאלה עם סינון כזה, יש כאלה ככה, יש כאלה ככה. אני מכיר גם נושרים, גם בחורים מפונוביץ'. כמובן שאני לא משווה את הכל בסל אחד. כל אחד במקום שלו, את ההתמודדות שלו. אבל הסך הכל, ההפתעה העצומה היא לכיוון החיובי. בסך הכל, כולם מפתיעים רק לטובה. מהבחורים הנושרים ועד האישי ובוחרים. וכל אחד זה שינה אותו. כי אפילו אלה שרק בבית, אבל זה מאוד משמעותי, אני נורא מסכים עם קובי לוי, זה נורא משמעותי. רק העובדות הן אחרת. העובדות הן שאנחנו, אני אומר אנחנו, זה לא אנחנו. מה העובדות? העובדות הן שהדור הצעיר הוא ניצח את זה. הוא באמת, יש לו את זה, ובכל אופן הוא מצליח להיות ארליך הרץ. עכשיו, זה לא אומר שאין חסרונות, יש חסרונות, אבל קודם כל צריך להודות שטעינו במה שחשבנו. לפני 20 שנה כולנו חשבנו שמי שיהיה לו את זה, גמרנו. זה רמת יצר הורה, גם במחשוב וגם ברגש, שאי אפשר לעמוד מולה. כולנו חשבנו ככה, צדקנו בהיגיון, אבל המציאות אמרה אחרת. המציאות אמרה שגם תמיד חוכם, לא יכולנו לצייר את זה, שתמיד חוכם יהיה לו אינטרנט, הרב יענה תשובות במייל, הרב ייכנס לפורום ושם ידון עם רבנים אחרים. כן, זה ככה עובד. ואני לא אומר, אז הרב הזה הוא באמת לא הגואל מצ'יבין, זה נכון. אני לא אומר שזה לא משמעותי, זה משמעותי. אבל בסופו של דבר ההפתעה היא לטובה. ההפתעה היא חיובית. אני בדיוק בבין הזמנים האחרון, הסתובבתי באיזה מעיין שם ליד ירושלים, היה בין הזמנים, באוב. והסתובבתי עם מבריחים מהכולל, ובחורים צעירים משבסקטנס, עשו שם מנגל, וזה בין הזמנים. אז זה היה בערב פסח אפילו. אז אמרתי לאברכים, אתם רואים את הבחורים האלה של סטנס? הם צדקו ואנחנו טעינו. הם ניצחו את המציאות החדשה, כל אחד לפי הדרגה שלו. שוב, יש ישיבות כאלה וכאלה. כל מי שמומחה הוא יודע... אני מנסה להבין איזה מתקשר למה שאמרת שהדבר הראשון שאנחנו היום התפקיד שלנו זה לא רק להיות בקונספציה של מגננה, אלא לפרוץ. כי אני אומר וגם אני חוזר אחורה. איזה מתקשר לזה שהפרק שלנו לא כתוב בתנ"ך. רגע, זה בסוף, לאט. קודם כל, באמת, הנקודה, כמו שרב אהרון אמר, שיש במציאות החדשה, היא לא רק מציאות טכנית, היא מציאות שבאמת, אני אומרת, העובדה שהם ניצחו, אבל יש הסבר לעובדה הזאת. בדיעבד, לאחר מייסה, אפשר להבין איך זה קרה. כי באמת, זה לא דבר טכני, זה סוג של תפיסת עולם באמת ששייכת יותר למציאות החדשה ולצעירים, ויש בה המון פוטנציאל, והפוטנציאל הזה צומח אם רק
נותנים לו, והחידוש הגדול גם כשלא נותנים לו הוא צומח. כי לא נותנים לו, ובכל אופן הוא צומח. וזה חידוש עצום, ובפירוש טעינו, בפירוש כל הרבנים, לא, אני אז הייתי צעיר לפני 20 שנה, אבל לא היה אב אמינא שזה לא נכון, זה היה נראה דבר משכנע מאוד. אולי הרב שטיימן אמר לו ככה, אולי, אבל בגדול חשבנו ככה, והצעירים הוכיחו שהם צודקים. עכשיו, הפוטנציאל הגדול הזה שיש באמת במציאות החדשה, בראש של הצעירים, שהוא מנוגד למה שאנחנו מכירים הרבה פעמים, הוא מנוגד למה שאנחנו מנסים להיות הרבה פעמים, כי אנחנו מנסים להיות כמו הרבס שלנו, וזה מאוד קשה, אבל זה מה שאני אומר, שאנחנו חייבים להכיר שיש פה דברים שהם שונים והם ייחודיות חדשות בתורה ויראת שמיים, שאנחנו חייבים להכיר, להצמיח אותם, ובלעדיהם אנחנו לא נוכל, בלעדיהם אנחנו כל הזמן במגננה. כי הכוחות החדשים נמצאים בדברים החדשים שצומחים. אם אנחנו מנסים רק להישאר, להיות רק מגננה, אז אין אפשרות להתקיים רק במגננה. אין אפשרות, אף צבא בעולם לא הצליח להתקיים רק במגננה, רק עם גדר, רק עם טכנולוגיות שהן נגד טכנולוגיות אחרות. אי אפשר ככה. זה דינו של כל קונספציה כזו לקרוס. אי אפשר להישאר רק על המקום ולהיות בפחד. אם אתה באמת צריך כל כך לפחד, אז כנראה שבאמת אין לך מה למכור. זה חוסר אמון הרי. זה לא נכון, הקדוש ברוך הוא כל כך, יש מלא תוכן בתורה וזה מתחדש כל הזמן דברים שזה פשוט, זה לא נכון. הפחד הזה הוא מגיע מאיזשהו חוסר אמונה שיש המון תוכן גם בדברים אפילו שאנחנו לא מכירים, שמתחדשים, שהצעירים מביאים אותם, שהמציאות החדשות מביאות אותם. אז לכן אני... אולי הסבלנות להגנה, זה עשה את זה. זה לא היה טעות. לא היה טעות. כל החוכמס להגיד, אתמול היה טעות, זה תמיד מאוד על קרי תרנגולת, מאוד תלוי על בלימה. מאוד תלוי על בלימה. גם בעולם הצבאי, שאני כל הזמן מביא אותו בתור משל, גם שם להתחיל להגיד, ההוא טעה, זה הרבה פעמים הטעיה. כי אז ככה היה צריך לחשוב, ואם היו עושים הפוך, אולי הנזק היה יותר גדול. זה להתחיל, זה מסובך. מה שיותר נוגע אלינו תמיד זה מה עכשיו אנחנו רואים. זה תמיד לא לערבב את שתי הדברים האלה, באמת. אפילו מכאן ולהבא אפשר להגיד. רק מכאן ולהבא. לא, אפילו מכאן ולהבא אפשר להגיד. בוא נעשה סדר. באינטרנט יש מעובב טוב ורע. ודאי. בלי שאלה. רק אי אפשר להסתפק רק בהגנה. המציאות היא שיש אלפי צעירים ושם בתור מצווה שמשתמשים את זה לטוב. גם וגם, אני אומר שאי אפשר להסתפק רק בהגנה. רק בהתגוננות אי אפשר להסתפק, זה ראש קטן. צריכים ללמוד אלא מה? איך להשתמש. צריך ללמוד את הדברים הטובים שיש בתנועות נפש האלה, בוודאי. את הפוטנציאלים החדשים, ואותם, משם התרופה מגיעה רק באמת הדברים הטובים שמזהים. מה זה נקרא, כשמדברים למעשה, מה זה נקרא לפרוץ ולהתרחב? אנחנו מבינים, בהגנה אנחנו יודעים, אפשר לשים נטספארק על הטלפון, אתה נגוע, אתה מסודר. אבל מה זה נקרא להתרחב? איך אנחנו פועלים בכיוון הפוך של פורץ פה? כן. אז באמת נעבור להתרחב. וזה יסביר יותר גם את מה שאמרתי קודם. כשאנחנו חושבים על ירושלים, מה ירושלים קוראת לנו, אז כמובן שבראש ובראשונה ירושלים קוראת לנו להשראת השכינה לביס המקדוש. רק שזה באמת דבר שאנחנו לא רואים איך אנחנו עושים אותו מהיום למחר. אולי בעוד כך וכך זה יהיה אפשרי, אולי זה תהליך, לא יודעים, אבל זה משהו, זה הפסגה. זה הפסגה שכולנו רוצים להגיע להשראת השכינה. העניין הוא שהפסגה הזאת שיושבת על הר גבוה, היא באמת יושבת על הרבה שלבים מוקדמים, וככה זה מסודר בסידור. בסידור מסודר סדר הברכות, קה בשויפור,
יש לנו את קו בשפר גודל לחירוסנו, יש לנו ישיבה שופטינו, יש לנו ולמלשינים, יש לנו על הצדיקים, ואז מגיע ירושלים, וגם בתחזינו זה עוד נמצא עוד 2 ברכות אחר כך. יש פה סדר של המון שלבים, וזו פסגה שיושבת על הרבה שלבים. אז למשל, כולם יודעים שאם היום כל הערבים היו מסתלקים מהר הבית, ואם כל הפויסקים היו אומרים שכן, אנחנו צריכים לבנות את בית המקדוש בידיים, גם בהינתן שתי ההנחות האלה, אז לא היה אפשר לעשות שום דבר. כולם יודעים את זה. למה? בגלל שאפילו בייס דין אחד אנחנו לא יכולים לעשות. כדי שיהיה בית המקדוש צריך שיהיה אפשרות של שיתוף פעולה. אנחנו לא יכולים לעשות שיתוף פעולה אפילו עם הבית כנסת מהצד השני של הכביש. אנחנו, בדבר הזה אנחנו לא התקדמנו אפילו צעד אחד, למרות שאנחנו בארץ ישראל נמצאים מכל העדות ומכל בתי המדרש, אבל אנחנו עדיין במקומות שהגענו משם. אנחנו לא באמת יכולים לשתף פעולה ביחד. יש שאלה מאוד גדולה, שלמרבה הפלא לא נשאלה בראשונים. למה לא... חז"ל אומרים שיוסי בן יועזר, בוטלו האשכוילויס, המחלוקת הראשונה בעם ישראל מתחיל בדור של הזוגס, על הסמיכה, לסמוך ביום טוב או לא לסמוך ביום טוב. חז"ל אומרים שהיה קשה הדבר כיום שנעשה בו העגל. למה לא עמדו למניין? למה לא עשו בסנהדרין עמידה למניין והכריעו? מאות שנים. למה לא הכריעו? כמו שהם מכריעים גם הרבה כסדת. כן. היה בסנגוד, היה צריך לעשות הכרעה. למה לא הכריעו? מה הסיפור שם? למה לא הכריעו? יש כל מיני תירוצים לא מספקים. היה זה מאות שנים שהיה בית דין הגודל, אנחנו יודעים שהיה... כן, אפשר כתוב שזה המחלוקת זה היחיד שיש מאותו תקופה. באותו תקופה, נכון, אבל גם אחר כך, למה לא הכריעו? זה התחיל מהזוגס. נכון. יש איסור לצד על רע. לא, אין איסור כזה. אין איסור כזה. עושים הצבעה על כל דבר, זה לא... לא כשיש מחלוקת בין שתי... לא, קודם כל אין כזה, לא ידוע לי כזה דין. אבל השאלה היא יותר גדולה מהמקרה הזה, לכן אמרתי שיש כל מיני תשובות שהן לא מספקות, כי חלק מהמחלוקות אחר כך הן לא היו דווקא קשורות לזוגס. ועדיין לא מוצאים שעמדו למניין ועשו הכרעה. כל המשנה הגיע אלינו בלי הכרעות. מה, מבית שם וסירה? כן. כי הגמור אומר, הוא יבוא מסומה. שמה? היו חריף עם טובה, והם נקלו מה לקרוא. כן, אז זה מחלוקת אחת. שוב, זה תירוץ מקומי. אז זה מה שאמרתי, יש כמה תירוצים מקומיים. ולמה כל המחלוקות של יבנה לא הוכרעו? זה המשך מחלוקת בשם וסירה. לא, ביבנה זה כבר לא המשך. ביבנה זה כבר, ההמשך זה רק על דרך שהוא שייך קצת לפה והוא שייך קצת לפה, זה כבר מלא תערובת. כל התשובות האלה הן בתכלס לא עונות על מאות שנים שלא היה שום עמידה למניין. זה תשובה מפה ותשובה מפה. כבר מהזוגס. אבל זה השאלה למה. זה השאלה למה. הנה, בי"ח דובור עשו עמידה למניין. בעליית חנניה בן חזקיהו עשו. כי הרגו מהמלחמה בסירה. אבל זה מראה שהיה אפשר. אז השאלה, יש פה מאות שנים בתקופות ש... שהיה להם גם רוב, גם חליף. אז אתה עונה תשובה על תקופה אחת, תשובה על תקופה... יש עוד תשובות, הן כולן תקופתיות. השאלה גם יותר מזה, למה באמת, מצד האמת, הדברים התגלגלו ככה, שעם ישראל היה בכזה מצב? אני חושב שהשאלה היא עדיין שאלה בפשט, כי באמת יש תשובות תקופתיות על תקופה זו ותקופה אחרת, אבל זה לא מכסה, קצר המצע מהסתרע. זה לא מכסה את המאות שנים, את כל המאות שנים. ותשובה שבסופו של דבר מכסה, והיא מאוד חשובה עקרונית, שלא שייך עמידה למניין איפה שלא יכולים להתווכח. כששני צדדים לא יכולים לדון ולהתווכח, איבדו את היכולת לדון, אז לא שייך לעשות הצבעה. אני לא שומע אותך, הוא לא שומע אותו, נעשה הצבעה. זה לא פרלמנט. צריך שיהיה דיון. אם הם איבדו את השפה המשותפת, הם לא יכולים לעשות דיון, אז לא שייך לעשות הצבעה. אין משמעות לעמידה למניין אם אי אפשר להתווכח. וברגע שיש בעם ישראל שיטות שונות, אז כל אחד אוחז כמו היום. הם דקה וחצי לא יכולים, הנחות יסוד כל כך שונות, שהם לא יכולים לדבר בלימוד יותר מדקה וחצי, כבר מתייאש. אמרנו, אי אפשר, אנחנו לא מבינים אחד את השני. אז מה, אין טעם בהצבעה, אין משמעות להצבעה כשלא שמעת אותו עד הסוף, וענית לו עוד עד הסוף, והוא עונה לך עד הסוף. בסוף אפשר להצביע. אז הדין הזה מבטא שבאמת, אז זה קרה בפירוד של בתי מדרשות, בגלל הגזרות, אבל בפועל נוצר פירוד של כמה בתי מדרשות, כשיש פירוד של בתי מדרשות לא שייך לעשות שום שיתוף פעולה.
עכשיו, מה שקורה במציאות שלנו, כמו שאמרתי, ביס המקדוש הרי בנוי על הרבה שלבים. והשלב הכי בסיסי שהכל בנוי עליו, זה שלב של שיתופי פעולה. זה שלב של אחדות. והשלב הזה, אז זה אי אפשר להגיד שזה לא בידיים שלנו. זה אין שום מאן דאמר בראשונים ובאחרונים שאוחז שהאחדות צריכה לרדת מהשמיים. זה לא שמענו, ביס המקדוש צריך לרדת מהשמיים, אבל זה שהאחדות בעם ישראל צריך לרדת מהשמיים, זה לא כתוב בשום האחרון. זה ודאי שהשיתופי פעולה, עד כמה שיש לנו דברים לפנינו, הם מוטלים עלינו, זה ברור. זה ברור שזה מוטל עלינו. ואיך עושים את זה? כמובן שיש בעיה, שאני לא מסכים עם השיטה שלו והוא לא מסכים עם השיטה שלי. אני לא נכנס עכשיו לאיך בפועל צריך לעשות כשיש חילוקי דעות, אבל בעצם, באמת שיש הרבה שזה לא רק עניין של טכניקה ופרקטיקה ומתודה איך עושים את זה, אלא זה עניין של כמה אנחנו מרגישים את הצורך בזה. כמה אנחנו מרגישים שהדבר הזה חסר וכמה הוא בוער, או כמה אנחנו נשארים במקום שלנו ולא מרגישים שהשיתוף פעולה הזה יכול להוביל אותנו הלאה. וזה תלוי במה שאמרתי, אם אנחנו כל הזמן במגננה ומה שאנחנו רוצים זה רק להישאר במקום שלנו השקט, בחלקת האלוקים שלנו, שלה לא יקרה כלום ואף אחד לא ייכנס לשם, אז באמת למה אנחנו חייבים שיתופי פעולה ולמה אנחנו חייבים לעשות הלאה? לא חייבים, שיתוף פעולה זה כדי לעשות משהו הלאה. כביכול. האמת שאף פעם, תמיד שלא עושים הלאה, אז נסוגים אחורה. אבל בנפש, בדעת, שיתוף פעולה זה כשרוצים להתקדם הלאה לאיזשהו מקום. אבל כשלא חושבים שצריך להתקדם הלאה, אז לא מרגישים את הצורך בזה בכלל, לא מרגישים שזה סוף העולם אם זה לא יקרה. כי אנחנו נשארים במקום, והמטרה שלנו זה להישאר במקום. אז קודם כל, התורה החדוש ומאיתי תצא, לפני שמשיח יבוא, שלא, אם אנחנו מוצאים את עצמנו בכזה מצב, אז זה מגיע באמת מהמציאות החדשה, מהתלמידי חכמים היותר צעירים, וכשאני אומר תלמידי חכמים צעירים, אני מתכוון לילדים שלי, שאני לא אומר שהם לא מרגיזים אותי בזה שהם לא הולכים בדרך שאני הלכתי, הם לא כמו הרבס שלי, ברור שהייתי רוצה שהם יהיו בדיוק כמו הרבס שלי והכל. השאיפה הזאת חשובה, כי אם אנחנו עוזבים אותה, אז אין את הסולם למעלה. אבל יש פה משהו שאנחנו חייבים להכיר במציאות החדשה, שזה מגיע, כמו שאמרתי, באופן שאתם תקבעו, שבאמת זה משהו שהוא מתחדש בצורה שאם אנחנו לא נותנים, אם אנחנו לא סוגרים את זה מראש בצורה מסוימת ולא נותנים, לא משאירים את זה עם האופן שאפשר באמת לקבוע מתוך מציאות מעורבבת על ידי כוחות חדשים שמגיעים מלמטה, ברצון חדש שאנחנו מכירים. כל הדברים האלה, אם אנחנו לא מאפשרים למציאות הזאת של אתם, מה שקראתי בלשון משל, אתם תקבעו. אתם תקבעו זה אנחנו, אתם תקבעו זה הילדים שלנו, אתם תקבעו זה הילדים של הילדים שלנו. אם אנחנו לא מאפשרים לזה, אז שוב, אם אנחנו בתפיסת הגנה, אנחנו לא יכולים לאפשר לעצמנו את זה. כי אם בתפיסת הגנה כל אחד יתחיל להמציא דברים, אז קורסת המערכת. אבל אם אנחנו בתפיסה של הרחבה, בתפיסה שבעצם התורה יש, מה זה הרחבה? כדי הרחבה צריך שני דברים. אחד, שאנחנו נבין שאנחנו צריכים לבנות שיתופי פעולה. חייבים לבנות שיתופי פעולה בתורה. זה לא שייך שחמייזר יושב בלייקווד, ואני יושב בירושלים, והוא יושב בבני ברק, וכל אחד יהיה לו טוב במקום שלו. זה לא שייך שיהיה לו טוב. זה לא שייך שיהיה לו טוב. יש שאלה ידועה, למה לא כתוב בתורה לפני לך לכו, מה אברהם אבינו עשה. למה לא כתוב כל מה שהוא עשה לפני לך לכו? אז אני חושב, התשובה מונחת בעצם האמירה. למי אפשר להגיד, לך לכו מארצכו, מולדתכו, בית אביכו, לארץ אשר אראכו, ושמה תראה את השם, והרי רואה והכל. למי אפשר להגיד, תעזוב את כל המציאות שלך ותלך לשם? לאיזה בן אדם אפשר להגיד את זה? רק לבן אדם שלא טוב לו במקום שלו. רק לבן אדם, לא שיש לו קושי חברתי. כיוון שהוא מחפש משהו שהוא לא מקבל, שהוא לא ניחא לו עם המציאות כמו שהיא. אם אחד ניחא לו עם המציאות כמו שהיא, תעקור הכל ותלך, מה... אין את הפוטנציאל, אין את איך תמצא. אם הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לכו מארצך, אז זאת אומרת שהיה שם חיפוש קודם, אברהם אבינו לא היה ניחא לו במציאות הזאת שהוא מצא את עצמו בתוכה. אם לך טוב בלייקווד, ולך טוב בבני ברק, ולך טוב בירושלים, אז כולנו במצב לא טוב. כי זה אומר שאין לנו את הרצון לאחד כוחות, אין לנו את הרצון לשתף פעולה, אין לנו את הרצון ליצור ביחד דברים, גם בתורה, וגם ממילא ביחד עם התורה זה הולך, מה שיתופי פעולה, מה האמירה שלנו שאנחנו יכולים באמת להגיד לציבור היהודי, אבל אנחנו לא יכולים לעשות שום אמירה ושום דבר אם אנחנו נמצאים במגננה, וזה הולך ביחד כל הדברים האלה. אם אני רק בבית שלי, בבית כנסת שלי, בקהילה שלי ובזה, אז אני בתפיסת מגננה, ואני לא יכול להגדיל ראש,
ואני לא יכול גם לקבל ולהיות ביחד עם רב חיים מויזר, כי הוא מביא גישה אחרת, זה לא הגישה שלי, זה הורס לי את כל הגישה שלי. זה הורס לי זה מנענע קצת את המקום שלי, המקום הסגור, שאני יודע בדיוק מה חזון איש אמר ותלמיד החזון איש והכל איך להעביר. הוא מתנענע כי פתאום מגיע הרב דסלר, מגיע המגיד מטריסק, וזה מנענע דברים. אם אני בתפיסת מגננה, אין לי אפשרות לשתף איתו פעולה, אין לי אפשרות להגדיל ראש. כדי להגדיל ראש צריך להבין שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את ירושלים, שכביכול יעשה לנו בעיה נוראית במציאות. במציאות ירושלים הכניסה אותנו לבוץ, שאף בן אדם בישראל לא יודע איך לצאת ממנו. זאת אומרת, יש כאלה שיש להם פתרונות להכל, אומרים רק נעשה ככה וככה והכל ייפטר, זה תמיד משתי הצדדים הקיצוניים. וכל האנשים הקצת שפויים מבינים שאין פה שום פתרון, יש פה בוץ נוראי, והבוץ הזה הגיע לנו מירושלים. זה לא סתם זה לא הגיע בתור צרה, הרי כולם רקדו ברחובות כשזה היה. כשאמרו, גירשו את הערבים מירושלים וזה, כולם שמחו מאוד. אף אחד לא יודע היום איך להסתדר עם זה. כל העולם, ביידן לא יודע איך להסתדר עם זה. הוא עכשיו יושב ורועד שם בבית הלבן מה הולך להיות. אני יותר רגוע ממנו. יש לו סיבה, באמת הוא צודק, יש לו הרבה יותר סיבה לפחד מאשר לי. זה באמת בעיה בינלאומית. חוץ מזה ירושלים הבעיה? הכל מסתובב סביב ירושלים, מי שיודע מה הדיבור, הכל מסתובב סביב ירושלים. ירושלים ועסקת החבילה שקיבלנו איתה ביחד. וכל הזמן אומרים זה ירושלים. גם הם עצמם על כל הטבח הזה הם אומרים זה הכל בגלל ירושלים. כן? ככה זה כל הזמן. כי זה הסמל זה הסמל אצל כולם. זה הסמל אצל כולם. אצל כולם זה הסמל. אצלנו זה הסמל של מה שאנחנו רוצים. אצלהם זה הסמל שאם אנחנו רוצים משהו, אז זה נגדם. זה לא סתם אנחנו נמצאים, אלא אנחנו רוצים משהו. כל אחד זה סמל, זה מילה שאתה נשמת הדבר. כן, ואם הדבר הזה מכניס אותנו לבוץ נוראי, כן, אני לא אומר שאני עכשיו לא רועד כי אני נמצא פה, אבל אצלי בבית התחלנו לנעול את הדלת בלילה, אנחנו ממש גרים מול מחנה פליטים. זה ממש מול החלונות שלנו, מול המרפסות, מול הכל, זה מחנה פליטים. מחנה פליטים שועפאט. פסגת זאב. וזה ממש הגדר שלנו זה מול הגדר שלהם, אז כל השכונה עכשיו כבר שמירות ומצלמות אבטחה, ולהיות ערניים בלילה ולבדוק כל דבר. באמת מפחדים, אבל כמה שהם במשפחה שלי מפחדים, באמת ביידן מפחד יותר, ובצדק. אנחנו רק אחד מכמה. הגעתי למישהו, הוא אמר שרוצה לברוח לחוץ לארץ. אמרתי לו, מי אתה בכלל? מה אתה חושב שהחמאס יש להם את הכתובת שלך, שהם יגיעו אליך הביתה? אתה אפס, קח מספר. עד שיגיעו אליך הרשימה כזאת ארוכה, מי אתה בכלל? אבל הביידן באמת יש לו מה לפחד, זאת אומרת באמת יש פה סיפור אמיתי. וכמו שאמרתי בהתחלה, הסיפור הזה, אנחנו פותחים תנ"ך ואנחנו אומרים, זה צריך להיות כתוב בתנ"ך. הקדוש ברוך הוא נותן ירושלים, עם ישראל מסתבך, עושה אביירס, לא עושה אביירס. ממש תנ"ך, זה נראה תנ"ך, איך זה יכול להיות שזה לא כתוב בתנ"ך? זה ממש נראה תנ"ך. אז באמת, ברור, זה מכל הבחינות, זה נראה, אם יספרו את זה בעוד 200 שנה, אז הילדים יגידו, איך זה יכול להיות שזה לא כתוב בתנ"ך? איך זה יכול להיות? מה היה? והנקודה, כי באמת, המהלך, ואמרתי, זה מהלך שמעוגן בכל העניין של דורס האחרונים, ולא הבאתי מקורות כדי לא לצאת מהנקודה שלנו ולהתרחב יותר. אבל המהלך מעוגן בכל העניין של דורס האחרונים, שבאמת זה מהלך של אתם תקבעו, זאת אומרת שזה הולך מלמטה למעלה. זה לא מלמעלה למטה, אלא מלמטה למעלה. נורא היינו רוצים שיבוא נובי ויגיד לנו, עלי בדאמס, כשבאו נביאים ואמרו לנו לא בדיוק, היה סיבה שלא בדיוק שמענו להם. אז כל דבר יש לו כמובן, אל תאמר שאם היית פעם, כן? כל אחד נמצא בדיוק במקום שהוא צריך להיות. אבל המהלך הוא שזה מלמטה למעלה, ולא מלמעלה למטה. זה במהלך של אתם תקבעו. כל הסיפור של ארץ ישראל זה מהלך שהוא מלמטה למעלה, מהמון המון בחינות. וזה הכל מהלך של אתם תקבעו. ואנחנו, נוח לנו להרגיש מחוץ לסיפור, אנחנו לא אמורים להיות תנ"ך, הרבה יותר נוח, יותר רגוע. באמת, כשאנחנו לומדים את העשור היוחסין שלנו, ואנחנו מדברים על היוחסין שעלו מבובל, שעלו כל השבבניקים, וכל השוליים, כל השוליים של יהדות בבל עלתה, וללמוד על הוויכוחים שהיה אז. בגמורה זה לא בזמן הויבה, הגמורה היא מדברת על הנח, על הפסוקים. אז כל עשור יוחסין זה מדבר על המריבות שהיה להם. אנחנו בעצם, זה לא אנחנו, זה לא הנובי צועק עלינו, חז"ל לא צועקים עלינו. חז"ל לומדים, אנחנו לומדים ביחד עם הגמורה את המריבה שמה ואת הסיפור שמה.
ואז אנחנו מאוד רגועים, אנחנו לא בסיפור, זה לא נוגע אלינו. אגב, באמת, הסיפור הזה של הדף היומי שלנו פה, של היוחסין שעלו, כמו שאמרתי, כל הנוער נושר מבובל שעלו לארץ ישראל, אז זה באמת, בכל הש"ס הדבר הזה משחק תפקיד. יש המון דברים שבבובל מחזיקים את עצמם שהם יותר, שמנהג בובל זה המסורת היותר מתוקנת ומדויקת, בגלל שבארץ ישראל באמת הבייס שני הוא שוב איזושהי מציאות מעורבת, שאין אשרו השכינה וזה הכל אנחנו ומגיעים אנשים כאלה, כמו שמבואר בחג זכריה ומלאכי, וזה כל הזמן מתנדנד שם, והילל עולה מבובל, רב חייא עולה מבובל, כן? זה מצד אחד, ואחר כך יש את רב שיורד לבובל, ויש דברים שעד היום ממש, אמרנו היום, אז היום. היום זין חשבון, ובארץ ישראל מתחילים להגיד תלו מוטור, במייריב אני אמרתי תלו מוטור, וזה נגד מסקונס הבבלי. בגלל שבמסקונס הבבלי, אז אין היום את האוהל רגולים של השבועיים, והתאריך הוא לא זין חשבון. ועכשיו יש הרי דברים שעושים לא כמו שכתוב בבבלי, ואז יש כמה תירוצים, למה הריף לא העתיק, למה הרמב"ם לא העתיק, ולמה האשכנזים לא. איכשהו כנראה יש פה מנהג ארץ ישראל, שבארץ ישראל הם לא אחזו מהדבר הזה שנפסק עלייה לרגל. והם אחזו שזה כן עדיין חי. עכשיו מנהג ארץ ישראל בסופו של דבר נשאר על חוט מאוד קטן, כי בתקופה הזאת כשנהיה הבלגן עם הבלמויר בשתי ימים של ראש השונה, זאת אומרת בסוף תקופת הגאונים עד בין התקופה הזאת שהבלמויר כותב את הספר שלו, אין כמעט בארץ ישראל המשך המנהג, כמו שהרמב"ם מעיד, אבל עדיין יש הרבה מנהגי ארץ ישראל שהם ידועים לנו מזה, והם המשיכו ותפסו משקל, ויש המון זוגיות שמסתובבות על הדבר הזה, ואחד מהם זה בדיוק היום. אז לכן הזכרתי את זה, כי הסיפור הזה של עשור היוחסין הוא משפיע בעצם על כל הש"ס, בהמון מקומות, על המאבק הזה בין המסורת הישראלית לבבלית, שאפשר לראות אותו ממש בסוגיות, בהמון סוגיות, וגם היום. אז נחזור לענייננו, נוח לנו באמת מצד אחד, בעשור היוחסין אנחנו לא חלק מהסיפור המתהווה, אנחנו לומדים אותו, אבל אנחנו פשוט מוצאים את עצמנו במציאות, שהמציאות הזאת היא כן סיפור מתהווה, יש לנו אחריות למציאות הזאת, אנחנו לא יכולים לשבת בצד ולהגיד, אנחנו לא חלק מהסיפור, אנחנו מרגישים שאנחנו חלק, אנחנו לא יכולים להרגיש, כי זה הבן דוד שלנו, וזה אנחנו, וזה הוא, וזה הוא, וזה מביידן ועד מה שקורה אצלי עכשיו במרפסת. הכל מתערבב. אז אנחנו חלק, כן, המציאות מביאה אותנו להיות חלק, הקדוש ברוך הוא מביא אותנו להיות חלק. ואנחנו לא יכולים, אז מה אני אומר? שבאמת מלמעלה, בכותרת, לא לפרט, להוציא את התרא שלנו למרחב, שבאמת אנחנו נוכל להיכתב אחר כך, כמו שחז"ל אומרים, מעוז נדברו ירא השם איש אל רעהו ויקשב השם וישמע, ויקוסף בספר זיכרון לפונו. שעד היום הנביאים כותבים את תנ"ך. ועכשיו, מה מצווה של צדיקים? אז כשנדברו ירא השם איש אל רעהו, אז עליונו וקויסב, והקדוש ברוך הוא חויסם. ולא עשית לו ויתגלה התנ"ך הזה. עכשיו הוא לא מתגלה. אז עכשיו אנחנו רוצים להגיע למצב הזה, שהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו, שבאמת ייראה פה הכתיבה והחתימה, שנוכל לדעת ברור יותר, שהשכינה תהיה יותר פה, ושלא רק התנ"ך שלו ייכתב למעלה. ובשביל זה אנחנו צריכים להעלות את המעשים שאנחנו עושים מרמה של, שאנחנו לומדים רק בצורה של, מה שאני קורא מגננה, בצורה של ראש קטן, באמת להגדיל ראש, לעשות שיתופי פעולה ולהעלות את התורה שלנו שהיא חוזרת ומשפיעה על המציאות, ואז באמת השורש השכינה יכול לרדת פה ויכול לחתום לנו על התנ"ך, שבאמת אנחנו כותבים פרק שראוי להתגלות, שזה ראוי באמת להיכתב בתור תנ"ך, כן? זה לא סתם כתוב, עוז נדברו ירא השם איש אל רעהו ויקשב השם וישמע, וזה צמוד שמה לאליהו שהוא בא ומשיב לב אבוי סלבונים. כי באמת המשבר הגדול המשבר הגדול בין הימים של הרוח הקודש לבין הימים שאין בהם רוח הקודש, מה שאנחנו מכירים מחז"ל, זה המשבר בין האבות לבנים, בין דור האבות לדור הבנים.
שזה הדור של בייס ראשון לדור של בייס שני, הזקנים בוכים שהבייס שני נבנה, והם אומרים שזה לא כמו בייס המקדש. וכן, בבחינת, אם ככה בוכים, מה יכול לצאת מכזה בייס המקדש? אם בוכים בהתחלה ואומרים זה לא זה, אז מה יכול לצאת? והנובי אומר להם, מי בז ליום קטנות? שאל תסתכלו ככה, הקדוש ברוך הוא רוצה דווקא להתחיל מצורה כזאת. אבל הזקנים לא מסוגלים לא לבכות, כי הם רואים שזה לא זה. והנובי אומר שאליהו בא להשיב לבובוי סלבונים ולבונים על הבויסם. זאת אומרת שהאבות יוכלו להכיר במה שיש לבונים, שבאמת זה לא כמו הבית ההוא, אבל רק דרך זה אפשר להגיע לחיבור של הדברים. כדי שהעשור היוחסין שלנו יוכל להתחבר עם, שנוכל לעשות איתו פרק בנח, שנוכל מהתורה שלנו לעשות שיתופי פעולה ביחד, להקרין על המציאות, להשפיע על המציאות, לעשות דברים שהם הרחבה של התורה על המציאות ולא רק להתגונן. אז אנחנו צריכים, זה בדיוק הנקודה, עוז נדברו ירא השם, אבל גם שיהיה וישיב לאורי סלבונים, שנוכל לחבר ביחד את הסוגים השונים את שתי התנועות השונות האלה. אם בוכים כשמתחיל משהו חדש, אז הוא לא יכול להצליח. הוא לא יכול להצליח, ואז צריך, לבוא סלבונים זה את הזקנים ואת הצעירים שם בבית שני שבונים. את הלבבות האלה צריכים לחבר. זה עדיין לא יתחבר. עדיין לא יתחבר. עדיין התנועה הזאת שם בבניין בית שני לא יתחבר. עדיין לא יתחבר. אז עוז נדברו ירא השם של רעהו זה באמת לחבר יותר שירא השם, לא רק ירא השם שיש להם שפה משותפת. שמדברים ירא השם גם באופנים שונים, שזה קשה לו לשמוע את זה, זה קצת ללמוד את ההידברות הזאת, לחבר את כל האופנים, לחבר את כל הדברים. החיבור הזה, זה מה שאנחנו יכולים לעבור ממגננה למתקפה, לצאת מהראש קטן שאנחנו רק צריכים להסתגר וזה, חוץ מכל ההסתגרות, שאף אחד לא אומר שהצבא צריך לעשות ודאי הגנה, אבל חוץ מזה הוא צריך ראש גדול, לצאת להכריע את האויב, בתורה יש המון כוח, בקדוש ברוך הוא בעם ישראל יש המון כוח, פשוט אנחנו לא מוכנים לדבר איתו, זה הכל. פשוט שאנחנו מדברים אחד עם השני, פתאום אנחנו רואים מה נוצר. זה הלב אבוי סלבונים ולב בונים על אבוי סלבונים. לשונו הבא בירושלים.